ג'דידה היא עיירה קטנה במרוקו, על האוקיינוס האטלנטי. ג'דידה, המשמעות שלה זה חדשה. ובג'דידה נהגו יהודים להניח תפילין של יד כשהם עומדים. בשנות ה-40 הגיע רבי רפאל הצרפתי מפס לג'דידה, ורואה את המנהג הזה, ובא לציבור ואומר, המנהג צריך להיות שתפילין של יד יושבים ותפילין של ראש עומדים. כך נהוג לפי אחד מנהגי הקבלה. הקהל כמובן לא מסכים לנטוש את מנהגי אבותיו, ונוצר הפולמוס סביב העניין הזה. הפולמוס הזה מגיע לרבי יוסף משאש, דיין שנמצא במקנס, אחד מגדולי דייני מרוקו במאה ה-20, לימים הוא יגיע לחיפה ויהיה בערב הראשי. רבי יוסף מגיב לרבי רפאל הצרפתי, במילים הבאות, הנה ארץ רעשה בעיר חדשה, בתקנה חדשה, שכל המניח תפילין של יד מעומד נקרא עבריין, מה היה לכבודו לבחור מכל מצוות התורה, דאורייתא ודרבנן, את המצווה הזו כדי להריש עליה את העולם. רבי יוסף מציע לרבי רפאל הצרפתי להתמקד בדברים מסוימים, להתמקד במצוות מסוימות. מהם המצוות שהוא מציע לו? אמונה, שמירת שבת, כשרות, יושר וחינוך. מה ההבדל בין רבי רפאל לרבי יוסף בגישה המנהיגותית הרבנית שלהם? רבי רפאל נוקט בגישה של או הכל או כלום. רבי יוסף, אם תרצו רבי רפאל, מזכיר לנו קצת הגישה של שמאי. לעומת זאת, רבי יוסף מזכיר לנו בגישתו, את גישתו של הלל. יש כמה מצוות חשובות, בהם המנהיג צריך להתמקד, ושאר הדברים, ואידך, זיל גמור. בעצם אנחנו רואים שרבי יוסף יוצר איזשהו מתאם בין השפה ההלכתית, הגבוהה, המחייבת, לבין מה שהציבור יכול להכיל, מה שהציבור יכול ללמוד. כשאנחנו מתבוננים על המציאות בארץ, אנחנו רואים, על פי דוח גוטמן, 60 שנה לאחר שרבי יוסף אומר את הדברים האלה, שכ-35% מהציבור בארץ מגדיר את עצמו כמסורתי. ועוד כ-20-25% מגדירים את עצמם כחילונים, אבל באיזושהי צורה מאמינים ובאיזושהי צורה מקיימים חלק מהמצוות. קרי, כ-60% מהחברה הישראלית או מאמינים באופן מסורתי, אני עוזב את הדתיים ואת החילונים שלא מאמינים, או באיזושהי צורה מתנהגים, שומרים מצוות באופן מסורתי. מה זה שומרים מצוות באופן מסורתי? אז דוח גוטמן גם מפרט את זה. הוא רואה שיש מצוות שיותר חשובות לציבור היהודי בארץ, ומצוות פחות חשובות. הוא ראו זה פלא, מה המצוות החשובות שהגדיר הציבור היהודי בארץ הן חשובות לו? שבת, כשרות, חינוך יהודי ויושר. קרי, במרחק של 60 שנה, יש מתאם בין מה שהגדיר הרב יוסף משאש במרוקו, לבין ההתנהגות של הציבור המסורתי בארץ. המתאם הזה הוא מתאם בעצם שיוצר איזשהו דיאלוג בין המנהיגות לבין הציבור. לכאורה זה אמור להיות, זאת אמורה להיות גישה חינוכית שאנחנו אמורים להפעיל אותה גם במערכת החינוך. אם 60% מהציבור בארץ הוא מסורתי או מתנהג באופן מסורתי, קרי שבמערכת החינוך בארץ יושבים 60% מהתלמידים שבמשפחותיהם או מתנהגים באופן מסורתי או מאמינים. וראו זה פלא, מערכת החינוך בעצם לא יוצרת את המתאם הזה. במה מדובר? אני אספר מסיפור אישי שלי. לפני 20 שנה הייתי מורה צעיר בירוחם, לימדתי כיתה י' היסטוריה. במקביל אליי לימדה מישהי משדה בוקר אזרחות. נקלעתי לכיתה בדיוק בשיעור אזרחות שלה, כשהיא לימדה אותה מה ההבדל בין הזרמים בעולם היהודי.
אורתודוקסים, קונסרבטיבים, רפורמים ומסורתיים. הסבירה להם, המשיגה, כתבה, עשתה טבלה, כל ההבחנות, והתלמידים לא מבינים. אומרת לי, דוד, תעשה לי טובה, אולי אתה פה גר בירוחם, אתה מכיר אותם, אולי אתה תסביר להם. ראיתי את הטבלה, ראיתי את התלמידים, אמרתי, רגע, אולי אני אצא מתוך התלמידים, לא מתוך הספר. שאלתי אותם, מי מאמין בבורא עולם? בית ספר ממלכתי, לא ממלכתי דתי. מי מאמין בבורא עולם? כמה הצביעו? רובם. מי בבית שלו שומרים כשרות באיזושהי צורה? הרוב. מי באיזושהי צורה מתייחס לשבת? הרוב. ואז שאלתי אותם, אז מה אתם לפי הטבלה? אתם לא אורתודוקסים, לא רפורמים, לא קונסרבטיביים ולא חילונים. אז מה אתם? ואז בדיון איתם בעצם הגענו, הם אמרו וחידדנו את זה, בעצם שהם מסורתיים. עכשיו אנחנו מבינים את הבעיה. יושבת כיתה שלמה, אולי לא כולה, שמבקשים ממנה לשים את עצמה בתוך טבלה שהם לא קיימים בתוך הטבלה. בעצם הם שקופים, הם לא נוכחים. לימים שינו את זה, אבל זה מה שהיה לפני 20 שנה. החוסר התאמה הזו הוא חוסר התאמה שקורה לא רק במערכת החינוך, הוא קורה גם בתקשורת ובעוד מקומות שהם מעצבי תודעה בחברה הישראלית. אותו דוח גוטמן שדיברתי עליו מצביע על איזושהי סכנה בשיח הזהותי היהודי. כי לפי מה שתיארנו, יש 20% דתיים, 20% חילוניים, וכ-60% מסורתיים או מתנהגים באופן מסורתי. כרגע השיח מוכתב על ידי הקצוות. דוח גוטמן מראה שיש מגמה שהמסורתיות מאבדת מכוחה לטובת הקצוות. זאת אומרת, זה לא שהיא מאבדת רק לדתיים או רק לחילוניים, אלא לשני הקצוות. מה זה יוליד? חברה מקוטבת. חברה שבעצם יש בה או דתיים או חילוניים, שאנחנו יודעים שהשיח שמתקיים הוא לא שיח מכיל, אלא שיח כותבי, שיח בינארי, ובעצם יש סכנה בכלל לחברה היהודית בארץ. נדמה לי שאחת הבשורות של הציבור המסורתי זה היכולת שלו להכיל, כי הוא מכיל מצד אחד את הדתי, הוא מכיל את החילוני, והוא יכול דווקא להוות גשר בין שני הקצוות האלה. הסוציולוג ברוך קימרלינג טוען שאילולא הציבור המסורתי, מדינת ישראל כבר לא הייתה מגדירה את עצמה כמדינה יהודית. דווקא המסה השקופה הלא נוכחת עיצבה את זהותה של המדינה היהודית. אני רוצה, זאת אומרת, ההבחנה היא בעצם בין שיח בינארי לשיח שיש בו רצף, שיכול להכיל את שני הקצוות ולהיות דינמי באמונות שלו ובקיום שלו. אני רוצה לסיים דווקא בדבריו של הרב עובדיה יוסף. שאלה שהוא דן לגבי שתיית יין עם אדם שהוא מחלל שבת בפרסיה. על פי ההלכה, זה אסור. זאת אומרת, אם אדם מחלל שבת בפרסיה, מוזג לי יין, נוגע ביין, או עושה לחיים, אסור לי לשתות מהיין. לא ניכנס לעניין ההלכתי. והנה אנחנו יודעים שהרבה משפחות בארץ, יש בהם גם דתיים, גם חילונים וגם מסורתיים, ותארו לכם שהם יושבים לשולחן שבת, ורוצים קצת לשתות יין, או לקידוש, או סתם לעשות לחיים, ואסור להם. הרב עובדיה עושה הבחנה מדהימה. אחרי כמובן דיון, כמו שאנחנו מכירים של הרב עובדיה, הוא עושה הבחנה בין שומרי שבת לזוכרי שבת. אנחנו מכירים את ההבחנה בין עשרת הדיברות של שמות לעשרת הדיברות של דברים, שמור את יום השבת וזכור את יום השבת. אומר הרב עובדיה, אותם אנשים הם לא שומרי שבת, אבל מה הם? זוכרי השבת. כי הם יעשו קידוש, יעשו ארוחה משפחתית, ינוחו בשבת, יסמנו את השבת כאיזשהו יום חשוב.
אם כך הם זוכי שבת, ואם הם זוכי שבת, הם חלק מהציבור, ולי יש אחריות כפוסק להכיל אותם. ואיך אני מכיל אותם? לא לשלילה, אלא לחיוב, כי ההגדרה של זוכי שבת זאת הגדרה חיובית. אני אסיים בשתי תובנות. אחת, הציבור המסורתי, בעצם הקבוצה, קבוצה משמעותית במדינת ישראל, בעלת זהות יהודית, שאמורה בעצם לבוא ממצב של חוסר הנכחה להנכחה, כי ראינו בעצם שיש לה יכולת לגשר בין הקצוות, ואולי לרקח את העמדות של דתיים וחילונים. הדבר השני, שאנחנו רואים גם אצל הרב עובדיה יוסף, וגם אצל הרב יוסף משאש, בעצם יכולת להתאים את הרצוי, האידיאל, מול המצוי, את השפה של מחויבות מול שפה של נאמנות, כמו שמאיר בוזגלו הגדיר את זה בספרו, שפה לנאמנים, וכמו שהרב עובדיה, משפה של שמירה לשפה של זכירה. זאת אומרת, החיבורים האלה בעצם יכולים ליצור לנו איזושהי זהות יהודית מכילה לחברה הישראלית. תודה רבה.